בינתיים מצליחים להשתלט שם על הכדור החוזר, פול סטול לשלוש, שלושה ראשונה למכבי אשדוד. סטול מקבל משום מקום שלשה בפנים, זה מה שפול סטול יודע לעשות. סטול מתנעמה עם הכדור, אנחנו כבר בשמונה שניות להתקפה, שלוש בפנים. אנחנו עם קצת פחות מ-40 שניות לסוף הרבע השלישי, פול סטול מנסה לסחוט את השעון, להרוויח את השעון יותר נכון, ועם השלשה הזאת רק שתי נקודות הפרש לנס ציונה. סטול לשלוש, בפנים! לנס ציונה, פול סטול עכשיו מנסה את השלשה הזאת! פול סטול מני! We'll be right back.